התעשייה האווירית שבה אנחנו נמצאים היום, יחד עם מנכ"ל משרד הביטחון, עם יושב ראש התעשייה, עם המנכ"ל, עם יושב ראש הוועד, התעשייה האווירית היא גוף מרכזי בחוסנה של מדינת ישראל. הרעיונות שצה"ל חושב עליהן מפותחים בחלקם הגדול כאן בתעשייה האווירית, ואנחנו זוכים בזכות זה גם להישגים מאוד גבוהים עבור צבא ההגנה לישראל, ולא פחות מזה להכנסות מאוד משמעותיות לקופת המדינה על כל היבטיה. עשרות אלפי העובדים שנמצאים כאן מכניסים למדינת ישראל גם הכנסה עצומה, אבל יותר מכל דבר אחר, זהו מוקד ידע ועוצמה לאומית שמשרתת את ביטחון ישראל.